בדרום תל אביב. אז קודם כל, המשפחות הישראליות, אנחנו דוחות מכל וכל את הכינוי פולשים, או את התהליך של הג'נטריפיקציה, שמביא לפה אוכלוסייה חזקה, כביכול להציל את השכונות. לא, המדינה עושה את דרום תל אביב. המדינה היום לא תיקח את הבתים שלנו. המדינה עומדת לגרש אותנו למדינה שלישית. זה לא באמת מדינה שלישית, אני לא מקדיש במדינה שלישית, אני אומר לזה סכנת חיים, מוות לבן אדם. ואני אומר לכם, אני לא הייתי רוצה לחיות במדינה הזאת שקוראים לי סרטן, איף וכל מיני מחלות מהממשלה. אבל אין לי ברירה ותמיד אני אשאר כאן. אני איתכם ואתם איתנו, תודה רבה לכם. אנחנו נשאר כאן ולא נצא. ואנחנו נלחם בחירוף נפש גם נגד הגירוש של מבקשי המקלט. המדינה צריכה לבדוק מי פליט ומי לא פליט, ולא להתייחס לבני אדם כאילו הם סחורה, מייבאים, מייצאים. מה קורה פה? תושבים ותיקים, פעילים ומבקשי מקלט, תלו עשרות שלטים ברחבי העיר נגד הגירוש של כלל האוכלוסיות מדרום תל אביב על ידי המדינה. בין אם הם קורבנות הג'נטריפיקציה, הפליטים מאפריקה או תושבי גבעת עמל. דרום תל אביב נגד הגירוש, נגד הגירוש של כולנו. אנחנו לרשויות שוות כקליפת השום, אבל הקרקע פה בשכונות דרום תל אביב שווה מיליארדים. ואנחנו באות במאבק חד משמעי, לא לגירוש, לא לגירוש, לא לגירוש. אנחנו דורשות פתרונות אנושיים.